היי יוסי, היי ליאת. אנחנו בלייב וזו פעם ראשונה שאני מראיינת מישהו. אז לא, אז אני שמח להיות זה שאת you're popping the cherry with. יאללה. אוקיי, אז השאלה שאני רציתי לפתוח איתה, זה פעם אחת אמרת שהשוני שלך הוא מקור הכוח. אתה גם שחור, גם גיי, גם שמאלני וגם גר בפתח תקווה. האמת שאתה הכי הרבה מיעוט שפגשתי. אתה רוב של מיעוט. עכשיו שהחלפת את פתח תקווה בלוזן, מה השתנה? לא כל כך השתנה, אני עדיין מיעוט, גם בלוזאן, כמו שהם אומרים פה לוזאן, אני מיעוט. אמ, לוזאן זאת עיר מאוד לבנה, כאילו זה בשוויץ. על גדות אגם ז'נבה היא מאוד פסטורלית, היא מאוד יפה, אבל אני פה לבד, ואני, מה זה לבד? אני עם בן זוגי והילדים שלנו, אבל אנחנו פה לבד, הקהילה פה היא קהילה מאוד קטנה, וכולם מדברים צרפתית, ואני רק מגמגם בצרפתית, אז זה עוד יותר גורם לך להרגיש לבד. ו, ושוויצרים באופן כללי הם גם אנשים כאלה, הם נחמדים נורא, אבל הם reserved, הם לא כמו האמריקאים שהם כאלה out there, והם מדברים לעצמם, וזה, הצרפתים, השוויצרים במיוחד, השוויצרים הצרפתים הם מאוד שמורים, ואין להם חוש הומור, אז זה גם כאילו, את יודעת, זה גם בעייתי בתקשורת הבין-אישית, אז אני עדיין מרגיש פה מיעוט, אבל כמו שאמרת, אני כבר כל כך רגיל לדבר הזה, אז אני חושב שגם פה אני יכול להפוך את זה לסוג של, אני יודע, עוצמה או כוח. אה, כי גם פה נגיד אני מופיע ואני עושה סטנדאפ באנגלית וכולי, אז אני יכול אבל לדבר עדיין מנקודת המבט שלי כישראלי, כגיי, כבן אדם שנראה אחרת פה במרחב, אז את יודעת, אני כמו ביונסה, אני עושה, I'm lemonading, אני עושה מזה לימונדה. לא יכלת להגיד את זה יותר טוב. זה, זה כאילו אתה אומר, הרבה השתנה, אבל בעצם לא השתנה כלום. כן, ואת יודעת, הדבר היחיד שמלווה אותי באמת שהוא שונה והוא מאוד מאוד משמעותי, זה הסוג הזה של הקרע, זה אמ, כל הזמן אתה חולם כשאתה צעיר, וגם אולי כשאתה לא צעיר, אתה חולם על ההרפתקאות האלה שתעשה, איך מריאן פייתפול ז"ל, מסכנה, רק מתה, איך היא אמרה כאילו, at the age of 37, את יודעת שאת כבר לא תיסעי בפריז עם מכונית פתוחה וזה וזה. כאילו אתה מדמיין שיום יבוא ואתה תעשה איזה הרפתקה חובקת עולם, ואתה תחיה על הקצה, ואתה תהיה כאילו מין איזה רוקסטאר. ואז כשנגיד קורה, או משהו קרוב לזה קורה, פתאום יש איזה רילוקיישן, ואתה נמצא באיזו עיר פסטורלית, אירופאית, ואתה עדיין מחפש את שעריה, אני מחפש את פתח תקווה כל הזמן, אני כאילו מחפש את המוכר, אני מחפש את פה, יש את האוכל המידל איסטרן, או את הפלאפל, או את, אתה יודע, זה נשמע קצת פרובינציאלי, אבל אחרי שאתה חווה את כל הדברים הראשוניים, השונים, אתה פתאום מרגיש שאתה רוצה לחזור למקורות, אני רוצה איזה לבנה טובה, אני רוצה איזה פיתה, אני רוצה כאילו משהו שהוא מוכר, קצת להישען עליו, קצת לחזור אליו. אמ, ו... וזה כי, אני חושב שזאת התחושה העיקרית שמלווה אותי בתקופה הזאת, במיוחד מה שקורה בארץ עם המלחמה והכל. אז כאילו הקרע הזה, שמצד אחד אתה נורא נהנה כאילו להיות רחוק מזה, ומצד שני הלב שלך הוא שם, אתה יודע, אני קצת הפוך, אנוכי במערב וליבי בפאתי מזרח. זה כל כך נכון. בדרך כלל, כשאתה יודע, יש לנו איזושהי פנטזיה כזאת. אני עברתי לניו יורק, הייתי בטוחה שהשכנים שלי הולכים להיות סיינפלד ופרנדס, ואנחנו נפתח ובמסדרון, ולא משנה שאני לא גרה בבניין, אבל זה חייב לקרות, וזה לא קורה, זה לא קורה, נכון. וזה כל כך מאכזב, כי יש את הרווח הגדול הזה בין הפנטזיה לבין המציאות. כן, את יודעת לגמרי. שאני נזכר שאני הייתי בניו יורק, בפעם הראשונה שלי בניו יורק, בשנת 2001, עברתי לגור בניו יורק, כי אז רקדתי ונורא רציתי לרקוד ונסעתי ללמוד שם, גרתי איזה שנתיים בניו יורק. אחד המקומות הראשונים שהלכתי לראות, זה כמובן הדיינר המפורסם של סיינפלד, כי אני סיינפלדולוג, אני עד היום רואה כמעט כל ערב, אני חייב לראות איזה פרק,
אז הלכתי לראות את הקפה דיינר, וידעתי שזה אולפן, אבל אמרתי, בסדר, זה בטח יתכתב, זה בטח יתקשר איתו, וזאת הייתה כזאת סטירת לחי מהמציאות, אתה פתאום נכנס לדיינר עלוב, אף ניו יורקי ראוי לשמו לא נכנס לדיינר הזה, כאילו, ואני מוצא את עצמי יושב שם ומזמין אוכל, תפוחי אדמה טבולים בשמן, קולה בלי גז, כאילו היה כזה עולב, והדמויות שלו מבפנים מקרטון, וזה כאילו היה באמת, אתה יודע, זה היה סימן, הקרטון הזה, זה היה כאילו הסימן לכל הדבר הזה, זה קרטון, זה לא אמיתי, כאילו, התבאסתי, אז אני ממש מבין מה את אומרת, שאתה בא לניו יורק עם איזה חלום, ואז אתה נתקל במציאות. לגמרי. וואו. אז זהו, אני מזהירה אותך לא לפוצץ את הבלון הזה, לא להגיע למקומות שחלמת עליהם, תשאיר אותם שמה. זה המקום שלהם. אה, אני מסתכלת על הרילוקיישן שלך, והרילוקיישן שלך הוא כל כך שונה מהרילוקיישן שאני עברתי. זה רילוקיישן שקורה היום ועכשיו, הוא תחום בזמנים, יש בו צרפתית וגרמנית, חסר בו קהילה. אני יודעת שבגלל שהוא תחום בזמנים, זאת אומרת, אתה עובר ואתה אומר, אוקיי, אני עובר כי בעלי הוא ככה וככה, או לא יודעת. אז כמה העובדה שזה ככה, אתה יודע, אני פה בגלל אשתי, כמה זה משנה את הרמת התמסרות שלך והתחייבות שלך לכל התהליך הזה של הרילוקיישן, כמה באמת אתה מתמסר לתוכו. אוקיי, אני אתחיל מהסוף, מכיוון שאני אדם של מילים, אני לא יכול לסבול את המילה בעלי. אנחנו סליחה. נשואים והכל כאילו, אתה יודע, אנחנו זהו, כאילו זה היה זוג, איזשהו לינגוויד אנחנו שלא זוג, ידעתי. אנחנו כאילו זוג הטרונורמטיבי להגעיל, מה שנקרא, יש לנו שני ילדים וזה, כאילו רק חסר דג זהב בבית ואנחנו קוראים סיפור, אבל, לך. אבל הוא בן זוגי, אני גם, אגב, וגם אצל סטרייטים, אני לא כל כך אוהב את הדימוי הזה בעלי, זה ישר כאילו מרגיש לי כאילו מישהו שם לי פה צ'וקר כזה וסוחב אותי ברצועה. וזה יכול להיות נחמד, אבל יש לזה מקום, לא ביום-יום. בכל מקרה, אז הרילוקיישן שלי, כמו שתיארתי לך מקודם, זה כאילו יש איזה מין סטירת לחי או איזושהי התנפצות על סלע המציאות, כי גם לפני השבעה באוקטובר, האיום ונורא, התקופה בארץ הייתה מאוד מאוד קשה, עם ההפיכה המשטרית ועם המשטר הפשיסטי להגעיל שיש לנו שם, ובתור בן אדם שנמצא כל הזמן בהפגנות ומנסה כאילו להיות כמה שאפשר להיות פעיל ואקטיביסט, זה פשוט כאילו היה בלתי אפשרי, זה נהיה מצב אין כמעט, לא עוברים איזה 3 ימים ברצף שבהם אתה לא נמצא בהפגנה. ו... או באיזשהו מאבק. זה כל הזמן לחיות בסטרס לא נורמלי. עכשיו, אני לא מדבר על החיים הרגילים, את יודעת, גם ככה, עם הפיגועים, נדבר על חיים שכל הזמן אתה מרגיש שהגבולות שלך הם הולכים ומוצרים כל הזמן. וכשיש לך ילד, זה מתעצם הדבר הזה. עכשיו, אם את ראית, אז אני כאילו, נגיד, בכל הפגנה שדיברתי, נורי, הבן שלי היה איתי, עליי, על הכתפיים או על הידיים וזה, כי היה לי מאוד חשוב להנכיח לו את העובדה שחביבי, יש דברים בחיים שצריך להיאבק עליהם. אתה צריך להבין את זה כבר מגיל צעיר. אז לקחנו אותו לכל ההפגנות, והוא היה עולה איתי לבמה, וזה. לא הבין כלום, אבל לא משנה. אז כאילו, אני הייתי קם בבוקר ואומר לניר, ניר, תעשה לי רילוקיישן, תהיה בן אדם, תעשה רילוקיישן, משהו. היה לי ברור שאני, מי ירצה אותי איפשהו, כאילו, גם באמת עם האהבה שלי לעברית, הטיפוס, אתה יודע, אתה סזיפי במשך שנים בתוך איזושהי נישה שהיא מאוד מאוד קשה וכמעט לא קיימת, של אומנים, שמאלנים, שמדברים את הדבר הזה, שעושים פוליטיקה בהופעות שלהם וזה, זה לא דבר שהוא קורה. בעקבות השבעה באוקטובר, שוב, יש יותר, נפתחו טיפה יותר, את רואה יותר אומנים שמדברים, אבל גם זה לא, עדיין זה, בעיניי, זה לא, הסחף לא מספיק גדול, בטח לא בדומה למה שקורה בארצות הברית. בארצות הברית, כל הסטנדאפיסט שעולה, הוא מדבר על פוליטיקה, הוא מזכיר את הדעות הפוליטיות שלו, הוא
מביע כאילו מחאה. אצלנו בארץ, גם בגלל כנראה כמות הקהל, אה, וגם, וגם אולי בגלל שזה, את יודעת, שכאילו הזרם הכללי בארץ הוא הולך יותר ימינה, אז את לא שומעת כאלה דעות. אז היה לי ברור שאם זה תלוי בי, אני בטח לא אמצא את עצמי פתאום בארצות הברית עכשיו, ככה סתם, או באירופה, וניר המון המון זמן רצה לעשות תואר שני באירופה, אז הוא עבד נורא קשה, והוא עשה איזה, את יודעת, כאילו, זה תואר שנורא קשה להתקבל אליו, מתקבלים אליו 12 אנשים מכל העולם, אז הוא עשה, הוא למד נורא קשה, כאילו, עוד לפני ההגשה, ואז טיפוגרפיה, הוא הגיע, משהו עם טיפוגרפיה, נכון? כן, לא נעים לי להגיד, אני מתבייש, הוא לומד עיצוב פונטים, כן, אז, יש דבר אז, כזה, אז, זה אז אמיתי. בתור גרפיקאית, פונטים זה הקלאסיקה, זה האורים ותומים של גרפיקה. תגיד לניר שאני מעריצה אותו. זה אנשים לא נורמליים שבאמת מתעסקים בקוצו של יוד, ואני אמרתי לו, ניר כפרה, אתה כבר הומו, כמה אנאלי עוד אתה רוצה להיות? כאילו, את מבינה? זה כאילו התעסקות, יושב כאילו על פסיקים, וזהו, הראה לי נקודה. הצבתי נקודה, תראה את הנקודה היפה שהצבתי. תשמע לך, הוא אמר לי את זה. קיצור, אז היה לי ברור שזה יהיה תלוי בו, והוא, כמו שאמרתי, הגיש בקשה, הוא עבד נורא קשה, והגיש את המועמדות שלו, והתקבל, וזה היה נורא, זה היה נורא משמח. את יודעת, כאילו, באנו לפה קצת לפני, עוד לפני שהוא הגיש את הבקשה, באנו לפה ללוזן, לאיזה יום פתוח, לאוניברסיטה, היה לראות את העיר ולחוות את המקום וזה, וזה היה נראה נורא קסום, את יודעת, אתה בא, אורח לרגע כזה, באנו, ואת רואה את האגם, רעות. ואת רואה את הכל נורא יפה, וכולם פתאום נראים לך נורא בסטייל, וזה וזה. ואז כשאת מגיעה, אז שוב, זה כמו בניו יורק, ברגע הראשון הכל נראה יפה, ואז אתה נוסע ברכבת, ואז אתה רואה את ההומלסים, ואז אתה רואה את כל האומללות והעוני, ואותו דבר פה, בהתחלה כולם נראים בסטייל, ואז אתה בא, אתה רואה שכאילו המקום הזה זה קצת כמו להגיע לעפולה פתאום. זה קצת תקוע ב-70's או ב-80's, זה אנשים, לא כולם, רובם אפילו לא מדברים אנגלית, אה, כולם אוהבים אבל את הפונדו שלהם. בדיוק, פה זה רקלט, יש להם רקלט, זה כאילו, זה גם גבינה, גוש של גבינה, שהיא לא טעימה לשום דבר אחר חוץ מאשר להעמיס אותה ולטבול בה תפוח אדמה. וזה מסריח, אחרי כמה שניות שהגבינה מתחילה כאילו לבעבע, זה מסריח, והם עומדים בתור לדבר הזה. כל פעם שיש איזה אירוע, רקלט, זה הדבר, רקלט, היה חג המולד, הגן של נורי, כל ההורים של כל הילדים בגן, אשכול גנים כזה, כולם באים, עומדים בתור לקבל רקלט, כאילו, בשביל זה אתם באים, בשביל לקבל תפוח אדמה בגבינה צהובה מסריחה, כאילו, אמרתי, נורי, יאללה, הביתה, מהר הביתה, יש לי לחוח לעשות. נהדר. בקיצור, אז זהו, ואז הגענו לפה. אנחנו פה, אבל אני חייב גם לסייג ולהגיד, את יודעת, אנחנו פריבילגים. אנחנו חיים באירופה, כל כמה שאנחנו מבזבזים את החסכונות שלנו, אנחנו עדיין כאילו לא, אנחנו לא באיזה פת לחם, אנחנו נמצאים כאילו בפאקינג שווייץ, אחרי הכל. אז את יודעת, זה כאילו, זה תורת היחסות, אנחנו נמצאים במקום טוב, זה שאנחנו קרועים ומתגעגעים, וזה זה משהו שאני חושב ילווה אותי, גם אם הייתי גר בבית הכי מגניב, כאילו, בציריך, את יודעת, אבל עדיין, אני חושב שזה מין, אה, זה משהו שילווה אותנו, לא משנה עד כמה הרילוקיישן יהיה מוצלח או לא מוצלח. אז יכול להיות שיהיה טיפה יותר קל או פחות קל, אבל נראה לי שהקרע הזה והגעגוע הזה הוא לא משהו שהוא יכול לעבור מהעולם. זה כמו, את יודעת, הוריי, שניהם נפטרו. אני עדיין מתגעגע אליהם, לא משנה שעברו 30 שנה מאז שאבי נפטר. אני מתגעגע אליו. נולד ילד, אני רוצה שהוא יהיה פה, שהוא יראה אותו, ואת יודעת, זה לא... זה אני נמצא איתך יכולה כל להגיד הזמן. לך שאני לפעמים אפילו מגיעה לארץ, ובארץ אני עדיין חווה את הגעגועים האלה. יש פה איזה יסוד כזה שהוא מאוד בסיסי ב-DNA שלנו, של איזשהו, אני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל כמיהה, איזושהי כמיהה. כל הזמן אני מסתובבת עם המקום הזה שאני כמהה
לא יודעת, אני חושבת שאנחנו אולי כמהים לשלם, למשהו שיהפוך אותנו קצת יותר לשלם. כן, את יודעת, אני חושב שזה, א', זה בית, זה כאילו, את יודעת, לא משנה מאיפה באת, זה הבית שלך, ולא, את יודעת, לא יכול להיות שכל מה שיש לך זה רק זיכרונות, את לא רק בורחת מהבית, את גם, תמיד יהיו לך גם זיכרונות טובים. ודבר שני, שוב, אצלי זה גם נורא משמעותי, שפה זה גם בית. זה נורא משמעותי עכשיו, היה כשחזרנו מארצות הברית, עכשיו נולד לנו ילד שני וחזרנו מארצות הברית, ופתאום להסתובב ברחוב או להיות בסופר ולשמוע אנשים מסביבך מדברים אנגלית ולהבין מה הם אומרים, אפילו אם זה לא שלך, את מבינה, את יודעת מה קורה, זה נורא נורא משמעותי, בטח כשאת חיה במקום שהוא צרפתי ואת לא כל כך מבינה. אז על אחת כמה וכמה בעברית, זה, זה בית לשמוע, להבין כאילו את המוזיקה ואת הקונטקסט התרבותי ואת הרפרנסים ואת המילים הלא מדוברות, את המוזיקה שאנשים מדברים בה, זה בית, זה נורא חשוב. אז אני משער שזה משהו שתמיד ילווה אותי. אבל, אבל שוב, כמו שאמרתי, אנחנו גם פריבילגיים בסופו של דבר, לא צריכים לדאוג באמת יותר מדי אשכרה לביטחון שלנו ולחיים שלנו, ואנחנו לא צריכים כל יום לצאת לרחוב ולצעוק ולהיאבק. זה כאילו זה מאוד משמעותי. כשאתה יוצא מזה ואתה מסתכל על זה מהחוץ, זה וואו, זה mind blowing, זה ממש משמעות. רק אז אתה מבין כמה פתאום אתה נושם. זה נכון, אני זוכרת ששאלתי אותך את השאלה הזאת של אם אתם עברתם לפני השביעי באוקטובר או אחרי השביעי באוקטובר, כי באמת השביעי באוקטובר זה אירוע כל כך מקונן, שאפילו, וקל וחומר לכל אותם אנשים שחיים מחוץ לגבולות הארץ, אבל זה גם שינה איזשהו משהו בפרספקטיבה, הבנו את החשיבות של לשמור על הארץ מבחוץ, של לדאוג לארץ מבחוץ, של לעשות לובי לארץ מבחוץ, פתאום היה לזה משקל, וזה באמת נורא נורא משמעותי. מהמם. הבנו את הכוח שיש לנו, את הכוח, אנחנו פה בארצות הברית, יש לנו לא מעט כוח, ואנחנו יודעים לנצל אותו. וזה באמת הייתה שאלה שכאילו נורא נורא חשיבה, כי היא שמה את הכל במקום אחר לגמרי, היא מעבירה אותנו לאיזשהו מקום פרללי לחלוטין. זה נכון, ואני אגיד לך יותר מזה, ליאת, את יודעת, גם אם לפני השבעה באוקטובר, תמיד שהיינו, לא יודע, אני זוכר שהייתי בפעם הראשונה בחוץ לארץ, ואמרו, אל תגיד שאתה מישראל, תגיד שאתה מאיטליה, תגיד שאתה את יודעת, כאילו, באמת, אני נורא הכי איטלקי בעולם, אבל תגיד שאתה ממקום אחר, ועם הזמן זה כאילו, אמ, זה התקהה, אתה כבר לא באמת, לא באמת פחדנו להגיד שאנחנו מישראל, ולא פחדנו לדבר עברית, וזה, ופתאום עכשיו, שוב, זה לא שיש איזשהו פחד, אבל עכשיו זה כאילו, זה נורא טעון, עוד יותר אפילו, טעון פוליטית, כשאתה אומר מאיפה באת, ואני שוב, אני מסתובב בין סטנדאפיסטים, ועומדים כזה מאחורי הקלעים ומדברים, או שואלים אותך, כי הם מזהים שאתה זר, אז שואלים אותך אפילו, לא יודע, ברחוב, או באינטראקציות עם אנשים כאלה ואחרות, אז אתה כאילו, אתה אומר, אני מישראל, ואני גם פותח את ההופעה, אני ישר אומר, אני יוסי, אני מישראל, אני כאילו לא, אני רוצה נורא to address it, ואתה, ואתה יותר מבין עד כמה זה נפיץ, כאילו, ואז באמת, כאילו, אתה ישר נציג של איזשהו עם, ואתה ישר צריך כאילו, to set the record straight, להגיד כאילו, מה אתה כן ומה אתה לא, ואני, כן, אבל אנחנו כן סבלניים, וכן, אבל אתם צריכים להבין, כאילו, ניסו להרוג אותנו, כן, נכון, אבל אתם צריכים, אתה יודע, פתאום אתה כאילו סוחב את כל המסע של העם היהודי לדורותיו על גביך, כאילו. זה משהו שאני חושב שאנשים מארצות אחרות, אפילו נגיד מרוסיה, עם כל המלחמה באוקראינה, הם לא נראה לי שהם סוחבים את זה. אני נגיד, יש סטנדאפיסטים רוסים שאני עובד, שאני משחק, מופיע לצידם, הם לא מדברים, זה לא כאילו המלחמה ברוסיה, אוקראינה ופוטין וזה, זה לא עובר אצלהם בסט, כאילו, לא מדברים על זה, זה לא איזה אף אחד לא חושב שהם כאילו, כן, אתם רוצים לכבוש את האוקראינים, אתם רעים וזה וזה.
כמו שעל ישראלים זה ישר כאילו, אז אתה שונא ערבים, אז אתה היית בצבא, אתה הרגת, כזה מין. וואו. קודם כל רק להגיד סטנדאפיסט רוסי זה כבר מצחיק, זה כאילו כבר יש פה איזושהי אוקסימורון כזה שלא מתיישב לך, אבל כן, אתה כל כך צודק, זה כאילו לכל מקום שאתה הולך, נידח ככל שהוא יהיה, אתה סוחב איתך מדינה שלמה. נכון, נכון. ואני, אתה יודע, זה חלק, זה כאילו, זה קצת חלק מהקסם שלנו, ואולי זה אפילו חלק מהסוג הזה של הגעגוע, אה, כי אנחנו, כאילו, כולנו בסופו של דבר באנו ממושב בקצה העולם, זה כמו, אתה יודע, זה כמו לא יודע, כשאת בארץ, אז נגיד שני אנשים מאותו מושב ישר הם מכירים, כן, אתה מכיר, ישר מכירים אחד לשני, אותו דבר זה ככה. זו התחושה שכאילו כולנו באנו מאיזה מושב, שכן, נו, בישראל, שהולכים יחפים, ושכאילו יש איזה מין פמיליאריות, ופה ושם, וזה משהו שאני גם חושב שהוא מיוחד לנו, וזה, זה אפרופו השאלה הראשונה, איך מוצאים את פתח תקווה בלוזן, זה גם משהו שאתה מתגעגע אליו לאיזה מין פמיליאריות כזאת, איזה מין, נו, איך זה נקרא? כזה שמסתדרים, יהיה בסדר, יאללה, ישראלים כזה, תמיד אנחנו סוגרים פינות, מעגלים פינות, ותמיד מסתדרים כאילו, אנחנו, במהות שאנחנו כאילו חתולי רחוב. שווייץ זה בדיוק הפוך, הכל פה קצת, זה, ויש בירוקרטיה, ויש פרמיט, ויש זה, אנחנו היינו צריכים, חזרנו עם דוד, הילד בן 3 חודשים, ישר צריך להגיע לפה, לקונסוליה השוויצרית, סליחה, לרשויות העיר, משהו, מה שזה לא יהיה, קוראים לזה, רשויות, לא יודע, אתה ניגש, צריך להירשם בעירייה, גם כשאנחנו עברנו לפה, אתה צריך להירשם בעירייה, הם יודעים בכל דירה בעיר מי גר בה. אתה כאילו מקבל הביתה שלט לאינטרקום בעיצוב של הבניין. אתה צריך לשלוח להם את השם שלך ואת הכל, הם שולחים לך, עם החוזה שכירות, הם שולחים לך את השם שלך כדי שתוכל לשים את זה באינטרקום. אתה לא שם פתק סתם, הם שולחים לך לוחית בעיצוב של האינטרקום של הבניין. זה השוויצרים. אז כאילו זה גם חסר, שאין את יאללה, נו, נסתדר, יהיה בסדר. וואו, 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 וואו. לא, זה כן. באמת כאילו, תשמע, אני טיילתי ואין לי, אני לא יודעת, שווייץ זה לא כזה, אתה יודע, לא, לא, פחות. אבל באמת אם אנחנו מדברים, אתה יודע, אתה רפורמר, אתה נשכן, עברית זה תת זהות, זה כלי כל כך מהותי, לא, אפילו לא בתקשורת שלך, במה שאתה, במי שאתה, ואני חושבת על זה שאתה, לקחו לך את הדבר הזה, אני לא יודעת איפה זה משאיר אותך. איי. כן, תלחצי עוד על הנקודה, תלחצי עוד קצת. אמ, זה, זה שאלה מצוינת. אמ, כנראה שאני גם חתול רחוב באופי איפשהו, אז אני אומר, אוקיי, אז אני אופיע באנגלית. אולי אני אשתמש בזה ואני אגיד, אוקיי, נכון, לקחו לי איזה משהו, אבל איפה שפותחים, איפה שנסגרת דלת, אולי נפתח צוהר, אולי אין לך ברירה אלא להופיע, אבל באנגלית, ואולי יביא לך קהל אחר, ואולי אתה תצטרך לתווך את הדברים שאתה אומר אחרת, ואולי זה יגרום לעוד אנשים לשמוע את הדברים שאתה אומר. את יודעת, בארץ בסופו של דבר, שוב, אני כאילו מדבר, לא חושב שבארץ אנשים שהם נורא נורא מתנגדים למה שיש לי להגיד, באים להופעות שלי. סתם אני מדבר, I'm preaching to the choir רוב הזמן. סתם, רוב האנשים באים להופעות שלי זה שמאל, אולי שמאל מרכז, אולי אנשים שהם טיפה פחות רדיקליים ממני, אבל הם עדיין במרחבים שלי. ו- ופה יש לי כאילו איזושהי אופציה אולי לדבר על אנשים אחרים לחלוטין, ש, אמ, שאז כאילו בעצם נשאלת השאלה איך אני מגיע אליהם. ואז אני אומר, אוקיי, זה אתגר למצוא את הדרך שלי גם באנגלית.
איזה אנגלית אני בוחר להגיד, איך אני בוחר להגיד את הדברים שלי, את יודעת, אני עולה עם סטנדאפיסטים, שוב, זה משהו שאני עכשיו מגלה אותו לאחרונה, הרבה סטנדאפיסטים מדברים פאקינג, פאקינג זה, פאקינג this, פאקינג זה, אתה לא אמריקאי, ואתה אומר פאקינג כאילו מי יודע מה, או, את יודעת, כאילו כולם מדברים באיזושהי אנגלית אמריקאית סך הכל, ואני אמרתי לעצמי, אוקיי, אז אני ככה, אני עולה ואני מנסה להיות סטנדאפיסט, אני מדבר נקי. שוב, סיינפלד, יעני. סיינפלד, אם יריד היו תופעות שלו, הוא לא אומר פאק, הוא לא אומר אס, הוא בטח לא אומר דיק או קוק או כל מיני כאלה, הוא לא מדבר כמעט על סקס, וגם אם הוא מדבר על זה, זה תמיד כאילו באיזה מין משהו כמעט ספרותי, וזה נורא מצחיק, אבל עדיין הוא כאילו נורא לא מתלכלך. יש בו משהו מאוד דיגניפייד בסטנדאפ שלו. ו... ואני מנסה ללכת בעקבות גדולים ממני, ואני לא אומר פאק בהופעות, אני מנסה להיות מצחיק, ואני מדבר על הכל, אני מדבר על הלידה של הבן שלי, אני מדבר על גייז, אני מדבר על הכל, אבל משתדל, לא משתדל, אני עושה את זה, זה חלק, שוב, זה חלק מהמטרה, מהבריף, אני לא כאילו יורד נמוך, אני לא מדבר בגסויות, לא בגלל שאני לא יכול, בגלל שאני חושב שזה עלוב, בגלל שאני חושב שאני רוצה להיות מצחיק, או אני לוקח רוצה משהו להיות, מהיצירה. כן, אני רוצה להגיע לזה במקום אחר, אני רוצה לתת כאילו ווליום, נפח אחר לדבר, לא לרדד את זה לכדי כאילו אמן. he said, she said, top bottom, כזה מין, כאילו, ואפשר לדבר על הכל, ואפשר לרדת על זה, ואפשר כאילו לצחוק על זוג גייז שמנסים להיות סטרייטים באלף ושתיים דרכים, כאילו, ואגב, וגם להיות בוטה, בלי להיות גס. זה נכון. הבדלים, כאילו, אני חושב. וואו, אני מהמם. מנסה, אני אני, יודע. בראבו, בראבו. אני, בראבו, כאילו, זה כאילו, I'm כן. trying, I don't know, I'm שם, trying, I don't know if שם, I'm כן, there. לשם. אני פשוט, אני הרבה פעמים מרגישה שאנשים משתמשים בוולגריות, מכסים איזשהו משהו, זה בסדר להיות וולגרי, אבל לא תמיד זה עובד. לא תמיד זה עובד. לא, גם לי זה לא מתאים, זה לא יושב עליי טוב, עליי זה באמת, יש אנשים שזה יושב עליהם טוב הוולגריות, עליי זה לא יושב טוב. וואו, אתה כאילו, אתה כוס תה וזה. בדיוק, בדיוק. או, בתחתית זה שלך, בטעות יצאתי ככה, אני בארמון בקינגהם פלאס, כאילו, שם אני נמצא. זה ליד הסקונס בטעות, והסנדוויצ'ים המשולשים. בדיוק, בדיוק, אני אתה, בטעות הגעתי לשעריה. אתה תמצא אותי, אני מאחוריך, אני מאחוריך, נושפת. אבל אנחנו ככה לפני סיום, וזה באמת עף לי, ויש לי חבל, כי היו לי שורה של שאלות מהממות. בסדר, כי אני לא סותם את הפה, אתה היית צריכה לדעת את זה מראש. לא, אבל זה מרתק, זה מרתק. רציתי לשאול אותך, איזה עצה היית נותן ליוסי שעומד ככה ליד המסוע מזוודות בשדה התעופה, איזה עצה היית נותן לו היום? אה, אני לא יודע אם הייתי נותן אני לא יודע אם הייתי נותן עצה, אבל אני חושב שאחת המתנות שיש בשלב כזה, זה דווקא ה-obliviousness, החוסר מודעות. כי אם אתה יודע לאן אתה הולך, זה נורא מפחיד. אם אתה יודע איזה קשיים אתה תעבור, ואת הבדידות, ואת חבלי הלידה של ההתחלה, זה נורא נורא מפחיד. זה כמו להתגייס לצבא. כשאתה מתגייס לצבא אתה לא יודע כאילו כמה הולך להיות לך קשה. ואתה שם, אתה בטירונות, אתה כבר עובר, אתה כבר רץ, אתה שוכב, אתה נופל, אתה בבוץ, אתה מתגעגע לאימא, אבל אתה שם, זה כבר, אתה עם אנשים בדיעבד אתה אומר, בואנה, איך עשיתי את זה, כאילו, איזה מטומטם הייתי בגיל 18 שעשיתי, ואיך עברתי את זה, כל הכבוד לי. אותו דבר עכשיו, אני כאילו מסתכל על לפני שנה בסך הכל, ליאת, לפני שנה, כי עוד עד שמצאנו דירה, ועד שפה, כאילו, גרנו בבית הזה, לא הייתה תמונה על הקיר, לא היה כלום, לא היה לנו אפילו שולחן לשבת לאכול עליו, לא היינו, כאילו, לקחנו כיסא וישבנו ואכלנו על הכיסא. אה, כאילו לא היה, את יודעת, לא ידענו אפילו איפה אתה קונה את הדברים, ולא ידענו לאן לקחת את נורי, כאילו, אתה יודע, הסתובבתי פה עם ילד בן 3, כמו מטומטם, בחוץ קר, אין לו גן, אין לו מסגרת, אתה לא יודע לאן ללכת איתו אפילו. אז כאילו,
לא ידענו וגילינו את הדברים, ולאט לאט, את יודעת, הכרנו עוד אנשים, ואת יודעת, קנינו תמונות. אמ, ו... ופתאום לאט לאט אתה כאילו, אתה בונה חיים, אין מה לעשות. אז אני חושב שדווקא הטיפשות, החוסר המודעות, החוסר הבנה לקראת מה אתה הולך, נראה לי שזה הדבר הכי מגניב שאני יכול להגיד לשם החיים. וואו, עזבו אתכם, אל תבדקו. וואו. לכו, אז אתה לכו. אומר, אז אתה אומר שאם היית צריך להגיד משהו, אז היית בשקט במקום הזה. כן, אני אגיד לך לסיום באמת, כי אני רואה שאנחנו צריכים לסיים. יש איזה מין דבר כזה, את מגיעה לשער, והשער נעול, ואת אומרת, איך אני עכשיו אעבור? אני לא, איך אני אתקדם? לא משנה, אז אני אחזור אחורה. ויש, לא יודע מאיפה הסיפור הזה הגיע, אבל יש מישהו שאומר, לא, אל תלך לחזור אחורה. קח את התרמיל שיש לך, תזרוק אותו מעבר לשער, אתה כבר עכשיו תמצא את הדרך להגיע אל התרמיל. אפילו שהשער נעול ויש חומה גבוהה ויש קוצים וזה וזה, אתה תמצא את הדרך. זרוק את התרמיל, ונראה מה יהיה. אז אני אומר כאילו, זרקו את התרמיל, ואתם איכשהו תצליחו לעבור את השער ולהגיע לצד השני, איכשהו. אז מחתולת רחוב אחת לחתול רחוב אחר, שמסתובבים בארמון בקינגהם ושותים ואוכלים סקונסים, אני רוצה להגיד לך, מה זה תודה רבה יוסי. תודה, תודה שהזמנת חיבוק אותי. גדול. תודה, אני יודעת שזה לא פשוט, אני יודעת שזה מאתגר, אני יודעת שזה נורא לבד, אבל תזרוק את התרמיל, אתה כבר תמצא את הדרך. תודה ליאת. לא.